אז אתה מבין, זה שורש ההבדל בין פיסורה לבין תחורים. אוקיי. תודה רבה. טוב, תודה. הבא בתור. רובינה, חנה. קראת לי, דוקטור? כן. מה הבעיה? אויה, הגזרה שנפלה עליי, דוקטור! דיבוק השתלט על גופי המוחלש! לא עוד ארקוד סביב עץ התפוח! מושיטה ידיי אני לריק ושן משחת מענני. כן, עוד משהו? ושיעול. טוב, בואי תסתכלי עליי בבקשה. עליי, גברת רובינה? לא, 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 עליי, אני פה. אני פה. שלום. תעשי אה. אה. לא, לא, אה. אוקיי, תסתכלי על האצבע שלי. אינני מבינה. תעקבי אחרי האצבע שלי עם העיניים. אבל מה המניע שלי להסתכל על האצבע? סליחה? האם אני כועסת עליה? האם אני מאוהבת בה? האם אני חושדת בה? האם אני רוצה להרע לה? בואי שבי על המיטה בבקשה. גברת רובינה, אני אתן לך עכשיו מכה קטנה עם הפטיש על הרגל, זה כדי לבדוק את התגובה שלך, אוקיי? ארור תהיה דוקטור על היום בו הכיתני עם פטיש קטן קטן. התגובה הטבעית של הרגל. גברת רובינה, ובכן מדובר בצינון. אויה, הגזרה שנפלה עליי! דיבוק הצינון שהשתלט על גופי המוחלש. לא עוד ארקוד סביב עץ התפוח. אין דיבוק! שום דיבוק! לא היה דיבוק! רק צינון! ואיך השגתי את הצינון הזה? נדבקת בו. ארור דיבוק זה שנותן מנוח לגופי היגע והביא את המשולח הזה להודות כדיבוק. דיבוק נדבק בקלה. כמה ימי מחלה? 3 בבקשה.